בואו נשב רגע, ניקח פסק זמן מהכל. והיום נתרגל מדיטציה של נחמה. כשנוסעים בהודו ברכבת, אם קונים כרטיס במחלקה רגילה, מותר מתי שרוצים לרדת באיזו עיר קטנה או כפר לא מוכר, לנוח קצת, לשתות צ'אי חם, לאכול סמוסה או מסאלה דוסה באיזה מסעדה ליד התחנה, ולבקר במקדש המקומי, עם רצפת השיש, הפעמונים בכניסה, עשן הקטורת, ריח פרחים, שירת מנטרות. תמיד אפשר לשבת שם קצת, להירגע, לרדת מהמולת הרכבת ודחיסות הנוסעים, אל השקט והקרירות של המקדש, שקוראים לו בהודו מנדיר, וכל ילד בכפר וכל נהג רגשה יודע היכן הוא. אז בואו ננוח קצת. נעשה לנו הפסקה במקדש הקטן שלנו. נרענן את מערכת העצבים, נשחרר את המתח, ותמיד תהיה עוד מעט רכבת או רועשת נוספת לעלות עליה. בישיבת המדיטציה אנחנו מתרחקים מהמולת האנשים ושקשוק הקרונות. לשבת קצת במקדש הפנימי. זה חשוב מדי פעם. לעצור, להרפות, בייחוד כשהדרך עוד ארוכה. כבר הרבה זמן שיש לנו עומס. תקופה לא כל כך טובה. לא צריך לפרט. ומפלס החרדה של כולם גבוה. אז בואו נעצור, לנשום נכון ולהירגע. אם אי אפשר לעצור את הרכבת, לפחות אפשר מדי פעם לרדת ממנה. שבו עם הראש ישר, לא ימינה ולא שמאלה. שפתיים סגורות, שיניים לא נוגעות. להרפות כתפיים, נושמים מהאף. בדרך כלל תמיד עדיף לנשום מהאף. אנחנו נתרגל שלווה פנימית, צלילות מחשבתית, הפחתת לחץ כללי, ושחרור האחיזה מעולם המחשבות הרגיל, זה שמוטרד בסידורים וענייני היום. אנחנו נתרגל העצמת הנוכחות עם חוויה ישירה של הקסם של הרגע הזה. כשמשחררים את הראש ופשוט יושבים בהתבוננות שקטה, מגלים שכל מה שצריך כבר נמצא ממש פה, כאן ועכשיו. כמו בשקט כשהשחר עולה והשמיים משתקפים באגם. יש שיר זן כזה על העננים שמשתקפים על פני האגם. העננים, האגם ומי שצופה, לרגע כולם נהיים אחד. בואו נתרכז בנשימה אחת כל פעם. אנחנו שואפים פנימה לתוכנו חלק מהחלל הקוסמי, במרחבי היקום האינסופי, והוא נותן לנו אנרגיה וחיים. ואז אנחנו נושפים החוצה את עצמנו, מתרוקנים, משתחררים, משחררים.
מעגל לא נגמר של סוף והתחלה חדשה. כל שאיפה היא התחלה חדשה, שיש בה פוטנציאל לעשות הכל, וכל נשיפה היא שחרור ופרידה. הכל והכלום, היש והעין, באים והולכים כמו גלים של ים גדול ואינסופי. זה מה שיפה במדיטציה. בכל נשיפה החוצה משחררים הכל בלי פחד, ואז נושמים פנימה את היקום ומתמלאים בעונג ואנרגיה חדשה. בואו נתרגל לנשום. יש משהו מאוד מנחם בלנשום, פשוט כמו שאנחנו. ללא ציפיות, ובלי הלחץ להיות מישהו אחר. בלי להצטרך להספיק הרבה, ומבלי לפחד שלא יישאר. פשוט לנשום. ליהנות. איך האוויר נכנס, ואיך משחררים והוא יוצא. פרגנו לעצמכם הפסקה מכל הטרללת של החיים. And to chill a little. לשקוע אל תוך הבועה שלנו. לחזור הביתה פנימה. אל נווה המדבר הפרטי שלנו. וזה מנחם לדעת ולגלות שיש לנו אותו. עכשיו נמלא את המרחב הזה במוזיקה. ונפזר מלמעלה אבקת נצנוצי קריסטל ורוד של האהבה. מדיטציה של נחמה. לנוח בשמורת הטבע הפנימית. עם גלים מרגיעים של נשימות קוסמיות מהחלל הגדול של היקום. עם מוזיקה נעימה. פסנתר. ואבקה של אהבה. ודעו שלא משנה איזו שערה מתחוללת בחוץ, תמיד אפשר לרדת מהרכבת ולנוח כאן קצת, להתנחם. אפילו לבכות מותר, כי זה אנחנו מנחמים את עצמנו. שהכל יהיה בסדר. וזה קורה עם כל נשימה. ואושר עדין מתפזר בגוף ומרפא כל תא. ומרחיב את הלב. ומזרים אהבה. זו מדיטציה של נחמה. שממש מרגישים שטוב היא עושה.
חיוך פנימי. נשימה פתוחה. להכניס אור ולשחרר. ועוד להרפות. וחיוך. והכל בסדר. מדיטציה של נחמה.